משה בטבע, כתבה ריקי זקן. וילך עמרם, איש מבית לוי, ויקח את יוכבת, בת לוי, ויתחתן איתה. הרתה יוכבת לעמרם, וילדה בן זכר. וגזרה במצרים להשליך ליאור המים את כל הולדים הזכרים של העבריים. הצפינה יוכבת את תינוקה עד כי לא ניתן עוד להצפינו. בנתה עבורו תיבת גומה עשויה היטב, והניחה בתוך התיבה את תינוקה בלב דואב. את התיבה הניחה יוכבת בידיים רועדות על שפת היאור. ואחות לתינוק היא מרים, מרחוק התבוננה באחיה התינוק הקט, אשר בתוך התיבה שט לו שט. נשארה מרים ליד היאור על התיבה לשמור ולדעת מה יהיה גורלו. הסתתרה מרים הקטנה, הסתתרה, התבוננה, ולפתע ראתה. זו בת פרעה, נסיכת מצרים, יורדת לטבול בנהר המים. ראתה בת פרעה את התיבה, בשקט התקרבה. ומצאה בפנים תינוק יפה עיניים, מבקש חיבוקים. מילדי העבריים זה, אמרה הנסיכה נרגשת, לחבקו אליבה, הנסיכה לא חוששת. ומרים, אשר צופה מרחוק, ניגשה אל בת פרעה. האם תרצה הנסיכה שאלך ואבי בשמחה לתינוק אישה מניקה? בת פרעה הסכימה, והביאה מרים את יוכבת אמה. אספה האם את תינוקה לחיקה והניקה אותו כמצוות בת פרעה. אימצה בת פרעה את התינוק לה לבן, מביטה בו ומחבקת. משה יהיה שמך, אומרת. ותקרא שמו משה, ותאמר, כי מן המים משיתיו. משה והסנה הבוער, כתבה ריקי זקן. באחד הימים יצא משה רבנו כהרגלו לראות צאן. טייל משה רבנו בשדות עם הכבשים, השמש נעימה לו לעין האפר טעים. ממשיך משה בדרכו, ופתע עוצר, ונגד עיניו רואה סנה בוער. אין אדם על הסנה הבוער שומר,
משה התקרב לפני הבוער במעט חשש. והסנה בוער, אך אינו נאכל, והרי אש בלי אשן לא תוכל. משה מעט נבעל. ונראה מלאך האל אליו, מלבן, אש. מתוך סנה בוער נשמע כל אלוקים קורא, משה משה, ואמר משה, הננו. מתוך סנה בוער נשמע כל אלוקים קורא, משה, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו קדוש הוא. הקשיב משה לדברי האל באהבה. בני ישראל יצאו ממצרים לארץ טובה ורחבה. מתוך סנה בוער נשמע כל אלוקים קורא, קום משה, צא, עוצה את ישראל ממצרים. באותות ובמופתים, כתבה ריקי זקן. שלח אלוקים את משה רבנו אל עם ישראל עם אותות ומופתים, על מנת שיראו ובכדי שיאמינו בני ישראל שאת משה שלח האל. עמד משה לפני העם בלי חשש, השליך מטהו והמטה הפך לנחש. אחז לו בזנב ולהיות מטה הוא שב. עמד משה לפני העם, הכניס ידו בחיקו והוציאה, ויצאה ידו מצורעת. הכניס ידו בחיקו, הוציאה, ושבה להיות כבשרו. עמד משה לפני העם, הפך משה את המים לדם, ועם המטה השיבם. ראו בני ישראל את האותות והמופתים, והפכו מאמינים. שהאל שלח את משה להוציאה ממצרים, מבית עבדים. יציאת מצרים, כתבה ריקי זקן. במצרים היה מלך, קראו לו פרעה. פרעה לא אהב יהודים ולא הסכים להוציא את היהודים ממצרים. במצרים היינו עבדים, היינו עבדים למצרים, בעבודת פרך בנינו להם ערים. כל יום התפללנו לצאת ממצרים, להיות בני חורין. ומשה רבנו נשלח אלינו מן השמיים להוציא אותנו ממצרים.
משה ניגש לפרעו הרבה פעמים, אמר לפרעו, שלח את עמי, ופרעו לא הסכים. באו 10 מכות על מצרים. עשר מכות רעות, מכות קשות, 10 מכות. ופרעו האמין שנועדנו להיות בני חורין. אמר לנו משה, זה היום, בוא נצא. מיארנו, עד ים סוף, הגענו. ופרעו התחרט, שירשה לנו ממצרים לצאת. מצרים אחרינו, ים סוף לפנינו, מה נעשה? ומשה רבנו שם, עיקה במתאו, על הים. ונס מן השמיים קרא את ים סוף לשניים. ויצאנו ממצרים. עשר מכות מצרים, כתבה ריקי זקן. שלח אלוקים על המצרים 10 מכות. מכה ראשונה, דם. המים לדם הפכו, ומים נקיים המצרים לא מצאו. מכה שנייה, צפרדע. שרצו צפרדעים בכל גבול מצרים. מכה שלישית, קינים. קינים במצרים דבקו בכולם, בבהמה ובאדם. ובאה מכה רביעית, ערוב, חיות עורפות, ברחובות, ומכה חמישית, דבר, מתו כל הבהמות. ועדיין, פרעה לא הסכים לשלח מארצו את היהודים. ובאה מכה שישית, שכין, גוף כל חיה וגופם של המצרים, התמלא בפצעים. ומכה שביעית, ברד, ברד כבד מאוד במצרים ירד, ברד ואש מתוכו מתלקחת. ובאה מכה שמינית, הרבה, הרבה כבד, לפניו לא היה כן, ואחריו לא יהיה, ולא נותר כל ירק, בעץ ובעשב, השדה, את הכל אכל הרבה. ופרעו לא שילח את בני ישראל. ובאה מכה תשיעית, חושך. נתה משה ידו על השמיים, ויהי חושך בארץ מצרים.
חושך אפלה, איש לא ראה דבר, ופרעו לא אהבה את ישראל לשלחם. באה האחרונה במכות, מכה עשירית, מכת בכורות. ובחצות הלילה, כל בכור של המצרים, מאדם ועד בהמה, מת בדממה. המצרים צעקו עד מאוד ממכת הבכורות, וביקש פרעו מעם ישראל את מצרים לעזוב. האמין פרעו והתפעל מאלוקי אבות ישראל ובמשה שאמת בדברו, כי האל שלחו. חטא העגל, כתבה ריקי זקן. משה רבנו עלה להר סיני, ומסביב להר אשן ולפידים. בני ישראל סביב ההר עומדים, ולמשה רבנו מחכים. אך משה בושש, והעם מלחכות התייאש. חשבו שמשה מהר סיני לא ישוב. בחו העם אל אהרון, ביקשו שימצא להם פתרון. אהרון, אחיו של משה רבנו, לא ידע מה לעשות. לחצו על אהרון, עשה לנו אל אחר, מפני שמשה מהר סיני איננו חוזר. לאהרון כאב, בלב כבד ביקש מכולם שיביאו אליו תכשיטי זהב. לאהרון כאב, משה לא שב, ועשה להם עגל זהב. עגל זהב, מעשה ידי אדם, ואמר, זה העגל, זה האל. משה, מהר סיני, יורד עם שני לוחות הברית, חקוקים באצבע אלוקים. משה רבנו, אל בני ישראל שב, ראה עגל נופף מזהב, ובני ישראל לעגל משתחווים. ושיבר משה רבנו את שני לוחות הברית. שני לוחות הברית החקוקים באצבע אלוקים, כעת מנופצים. לקח משה רבנו את עגל הזהב, תחן דק דק, ואל המים זרק. ובני העגל גם באו אלון שם. משה רבנו עלה להר סיני בשנית, ומסביב להר השן ולפידים, ובני ישראל סביב ההר עומדים, ולמשה רבנו מחכים. ועשה אלוקים שני לוחות ברית כראשונים חקוקים.
משה רבנו שב עם שני לוחות הברית בידיו, וקיבלו ישראל את התורה. עשרת הדיברות, כתבה ריקי זקן. ענן כבד על הר סיני, קול שופר חזק וברקים, ועם ישראל בתחתית ההר עומדים חרדים. קול שופר הולך ומתחזק, ועמדו מרחוק, ולמשה רבנו המתינו שיחזור. משה רבנו ירד מן ההר, את דברי האל לעם ישראל מסר. על שני לוחות ברית חקוקים באצבע אלוקים. אלוקים הוא האל, לא יהיה לך אל אחר. לא תעשה פסל ואליו תשתחווה, לא תישא את שם השם לשווא, זכור את יום השבת לקודשו. כבד את אביך ואת אמך, לא תרצח, לא תנאף, לא תענה ברעך עד שקר, לא תחמוד. וענו העם, נעשה ונשמע.